אהלן, נעים מאוד. להרצאה שלי קוראים אלי אקספרס, אי-ביי and what next, אלה השותפים הטבעיים שלנו ואיתם אנחנו עושים עבודה במהלך התקופה הארוכה הזאת. אבל לפני שנגיע לזה, רציתי לספר לכם קצת איך זה להיות סמנכ"ל שיווק בדואר, בדואר ישראל. אני נמצאת בתפקיד שנה וחצי, וכשהתחלתי לספר שאני הולכת לעבוד בדואר, זה תמיד היה במקום של מגננה. לקחתי על עצמי פרויקט נורא גדול, לקחתי על עצמי מחויבות נורא גדולה, והאמת, הכל היה נגדנו. היו תוכניות שאפילו עשו עלינו שבוע הדואר, והכותרות שהגיעו מכל מקום היו נראות רע במיוחד. גם המספרים לא היו בעדנו. כשמסתכלים על שוק המכתבים, העולם הטבעי שבו הדואר נמצא, אנחנו, כמו חברות הדואר בכל העולם, משנה לשנה, העסק הבסיסי והטבעי שלנו הלך וירד והלך וירד, ואגב, עדיין יורד. אני לפני, לדעתי אני היחידה שלא רשמה פה את הגיל שלה, אבל לפני 20 שנה שטיילתי במזרח הרחוק, הייתי נורא נהנית לשלוח גלויות. מי מאיתנו שולח גלויות היום? או אגרות אוויר, או כל מיני דברים כאלה, זה הרי דברים שלא נמצאים בכלל בתוך עולמות התוכן שלנו. ועולם המכתבים הולך ויורד, כולנו נהיים יותר ירוקים, זה מגמה טבעית ונורמלית, אנחנו בדואר היינו צריכים למצוא דברים אחרים כדי להצמיח את החברה הזאת. כן, הדינוזאורים נכחדו, וכמוהם עוד הרבה חברות שלא זיהו מגמות משתנות ולא הביאו את היכולת להתעדכן ולהביא דברים חדשים. זה כמעט קרה גם לנו. ככה היו נראים הסניפים שלנו ב-2014 וגם במהלך 2015, ודני גולדשטיין ששמעתם קודם בעצם התגייס לדואר לפני בדיוק שנתיים כדי לייצר מהפכה ולהוביל אותה. אני נורא גאה להיות חלק מהנהלה שבאה לקחת את הדואר קדימה ולהפוך אותו מחברה ממשלתית שבעבר הייתה נותנת מה שיש, והיום מתאימה את המוצרים שלה לצרכים של הלקוחות שלה. פגשנו המון מכם כאן בחוץ בביתן, לחלק מכם גם הכנו קפה, והיינו נורא גאים לשמוע מה צריך ולהגיד שאנחנו יודעים לתפור לכם בדיוק את המוצר שתרצו, בדיוק ברזולוציה שתרצו אותה ובדיוק בזמן וגם בתעריף שתרצו, כי זה הדואר הנוכחי, אנחנו כבר לא שם. זה בדיוק מה שעשינו, חישבנו מסלול מחדש ויצאנו לדרך מחודשת. שאני צריכה לשים כאן 10 דברים מרכזיים שקרו לנו במהלך השנה הזאת וקרו עוד המון, אז בראש ובראשונה עבדנו על שיפור אובייקטיבי בחוויית הצריכה שלכם. אפשרנו להזמין תורים בדיגיטל, ואני מזמינה את כולכם היום לא להגיע לסניפים שלנו בלי להזמין תור מראש. כי אין שום צורך לחכות בדואר אפילו 2 דקות. כשאתה מזמין תור, השנייה שקבעת היא השנייה שאתה נכנס, וזה הרבה יותר קל. הסניפים שלנו פתוחים היום עד שעות הרבה יותר מאוחרות, הפריסה שלנו הרבה יותר רחבה, ומרכזי המסירה וכן הלאה. לאור המגמות של ירידת הדואר, היה מאוד חשוב לזהות מנועי צמיחה חדשים, ואנחנו כאן בעולם האי-קומרס, והוא העולם המרכזי שבו אנחנו גדלים. כל מנועי הצמיחה שלנו מכוונים לכאן, אנחנו יודעים לשלוח אי-קומרס בארץ ובחול, ויש לנו גם בנק בתוך הבית שגם הוא מתאים לתוך הסיפור הזה. טיפלנו הרבה מאוד בחסמי קנייה, ראינו מה מטריד ופיתחנו את המוצרים המתאימים, ואנחנו משיקים כל חודש מוצרים חדשים ונוספים, שזה נשמע מוזר, הדואר, חדש, חדשנות, עניין, בדיוק לשם אנחנו לוקחים את זה. פיתחנו שפה תקשורתית חדשה עם ניר וגליש המדהימים. יצרנו דיאלוג עם לקוחות, שמענו מהם מה מעניין אותם, ולא רק מה יש לנו להציע להם. יושבת פה נוי, שהיא גם חברה וגם קולגה מדהימה, שעשתה מהפכה בדוברות שלנו, ולקחה את הדוברות שלנו לעולם יוזם. אנחנו לא רק מגיבים, אלא גם מביאים הרבה מאוד מידע והרבה מאוד תוכן והרבה מאוד ידע. אנחנו חוקרים באופן שוטף את עולם האי-קומרס ומובילים את המידע שנמצא בתוכו. הפכנו בעצם להיות ממלקטים לציידים. לפני כן היו באים אלינו לסניפים ואומרים, אני צריך את זה, ואנחנו נתנו את מה שיש לנו. היום אנחנו יוצאים לחפש מה עוד צריך. מעל הכל כמובן טכנולוגיה. ואני הולכת לספר לכם, וזה בעצם הנושא המרכזי שבו נתמקד, על 2 דברים מרכזיים, על שיתופי פעולה שעשינו ועל חדשנות. תראו, לא זוכרת מי היה כאן קודם שסיפר על תחפושת לפורים שהגיע או לא הגיע.
אנחנו במשך, אליקספרס הוא אחד הלקוחות הכי גדולים שלנו, אבל לקוח שנתנו לו שירות באופן שוטף, לא ניהלנו איתו דיאלוג. באנו לאליקספרס לקראת פורים ואמרנו לו, תראו, יש כאן זמן מצוין שאנשים אוהבים לקנות, ומצד שני מאוד מאוד מוטרדים, יגיע, לא יגיע, כן יגיע בזמן, בואו נעשה משולש מנצח. אתם תיתנו שליחות מהירה והטבה ללקוחות של הדואר, לקוחות הדואר יזמינו אצלכם ויגיע יותר מהר כי מגיע אליכם, ואנחנו ניתן מדיה מהצד שלנו, כולם ינצחו בסוף. אלי אקספרס מכרה באמצעות שיתוף הפעולה הזה קרוב ל-100,000 תחפושות. זה הצלחה מטורפת, זה היה באוויר בסך הכל שבועיים, זה נתפר מהרגע לעוד שנייה, ואנחנו כל הזמן ממשיכים ועושים דברים בסגנון הזה. עם eBay אנחנו פיתחנו פלטפורמה שגם היא בתוך משולש ה-win-win-win, מאפשרים למוכרים ברשת של eBay לשבת בבית, למלא את כל הפרטים של לאן הם רוצים לשלוח ומה גודל החבילה וכן הלאה, לייצר את המדבקה בבית, להגיע לסניף ורק למסור אותה, לשלם באשראי. לאי-ביי זה מאפשר לעקוב אחרי המשלוחים שנמצאים אצלהם, למוכר זה מאפשר לחסוך זמן, וגם אצלנו בסניפים זה מקצר את זמני ההמתנה, בסך הכל צריך למסור את החבילה וללכת קדימה. אני רוצה לספר לכם על תחומים חדשים שנכנסנו אליהם, שוב, מתוך עולמות האי-קומרס. בעוד שבועות ספורים אנחנו עומדים להשיק פלטפורמה של פוסט קשבק. בעצם הקונים של הדואר, שהוא היום אחד מאתרי האי-קומרס המרכזיים, כי כולם רוצים לדעת איפה נמצאים החבילות שלהם, וכולם רוצים לראות איפה נמצאים בדרך, הקונים של הלקוחות של הדואר יוכלו לפתוח לעצמם משתמש בתוך פלטפורמת פוסט קשבק, ולקבל קשבק על מגוון מאוד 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 רחב של אתרים, מאלי אקספרס ובוקינג דוט קום, ועד המון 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 אתרים גם בארץ כאן, ובעצם המשימה שלי כסמנכ"ל השיווק של הדואר הוא לקחת אותנו לעולמות חדשים של אי-קומרס. פוסט קשבק זה אחד הראשונים שבהם ואחת הדרכים הטובות לעשות את זה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על מייפוסט, כי מייפוסט הוא שינוי בתפיסה. דואר ישראל במשך שנים שלח מיליוני חבילות, גדלנו גם במהלך השנים, הראה את זה המנכ״ל קודם, הכפלנו את עצמנו בשנים ספורות, זה יצר צמיחה מאוד גדולה ושינוי לחלוטין באופן שבו הדואר עובד. מייפוסט הוא שינוי בתפיסה. כשאנחנו מדברים על מייפוסט, אנחנו לא מתייחסים לחבילה חבילה, אנחנו מתייחסים לבן אדם בן אדם. ואנחנו רואים אותך ואת כל החבילות שהזמנת, מה הגיע מכאן ומה הלך לכאן, ואת יכולה בתוך מייפוסט לעשות את כל הדברים שתרצי. תוכלי להזמין אותה אלייך הביתה באמצעות שליח של גט, תוכלי להזמין אותה באמצעות שליח של הדואר שיגיע למחרת, תוכלי לשלם עליה את המכס, תוכלי לבדוק לאן היא הולכת ולהעביר אותה לסניף אחר. זו פלטפורמה מדהימה, ואנחנו רק נוסיף בה, אני אסיים בסרט הפרסומת שלה. אם רק יהיה לו קול, זה יהיה הרבה יותר טוב. אני אעבור אחורה ונתחיל מחדש עם הקול, וזהו. 2, 3, ו... אז הנה. תראה מה זה. וואי, וואי, וואי. על מה אתם מסתכלים, דורי? מייפוסט. אני יכול לעקוב אחרי כל החבילות שהזמנתי. מסין, מאירופה, מארצות הברית. אני אפילו יכול לשנות את השם מכאן, תראו. סליחה, דפנה? כן. מהיום השם שלך הוא כפפות. זה משפיל ומחפיץ. תגידי תודה, תראה איך קוראים לי עכשיו. נאג'... מה זה בשוודית? זה מעיל רוח בקאפסלוק. מייפוסט, בדואר ישראל. עולם החבילות שלך במקום אחד. דואר ישראל.